ניק קיריוס הרוויח כבר מזמן את תואר הילד הרע של הטניס העולמי. הלילה, בסיבוב השני של טורניר סינסנטי, הוא סיפק עוד התפרצות זעם חריגה, אפילו בסטנדרטים שלו. המדורג 27 בעולם איבד את ההשתונות במהלך ההפסד לקארן חדשנובה רוסי. בזמן הירידה להפסקה ואחרי עימות מילולי עם השופט, הוא הספיק לרסק שני מחבטים בדרך לחדר ההלבשה, כשחזר, הוא שוב התווכח עם השופט, קילל אותו ואפילו ירק לעברו. עולם הטניס לא רגיל לפרחחים כמו קיריוס. הספורט הלבן מאופיין בדרך כלל בנימוסים וכבוד ליריב. אבל האוסטרלי, שדווקא נחשב לאחד המוכשרים בסבב, הפך לכוכב במובן הרע של המילה. גם את רפאל נדל הוא הצליח להזבן בטורניר ווימבלדון האחרון, כשחוות עליו בכוונה והפתיע עוד יותר בהסבר שלו. Dude's got how many slams? How much money in the bank account? I think he can take a ball to the chest, bro. I'm not gonna apologize to him at all. התקרית הכי זכורה של קיריוס התרחשה לפני 4 שנים. האוסטרלי שיחק מול סטאס וברינקה והיה עסוק בטרשטוק שחצה מזמן את גבול הטעם הטוב. האמירות המכוערות כלפי השוויצרי גררו ביקורות חריפות מצד שחקנים בכירים ועיתונאים שקראו להשעות אותו לחצי שנה. אבל קיריוס לא מתכוון להשתנות, ואפילו כשהוא מתנהל בצורה לא ספורטיבית, הוא עושה צחוק מהעניין. גם דודי סלע הכיר מקרוב את המזג החם של קיריוס, כשבמהלך משחק ביניהם האוסטרלי התעמת עם האוהדים הישראלים, ולא היסס לנפנף גם את סלע עצמו. All young tennis fans are demanding an apology from Nick Kyrgios after a clash at the Mexico Open. The group who were supporting Israel's Dudi Seller say they felt threatened and were targeted by the tennis star after he swore at them. עושה רושם שהטניסאי בין ה-24 התאהב בתדמית הילד הרע, זה שהאוהדים אוהבים לסנוע. כמה חבל שבענף שזקוק לגיבורים חדשים, אחד השחקנים עם הפוטנציאל הכי גבוה נראה בדרך לבזבז את ההזדמנות בגלל האופי הבעייתי שלו.